שלום, לריקוד קוראים דבקה חסידית, אורן בחר יוצר, ריקוד דבקה ראשון מסוגו, דבקה חסידי, ברגל ימין אנחנו עושים, דרוך עקב תימני, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, ארבע זה דריכה על ימין, בואו נתחיל מההתחלה, החל ודרוך עקב תימני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דרוך תימני בימין, שמאל ותימני בשמאל. ברצף פעמיים החל ו. דרוך עקב תימני. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע. דרוך תימני ושמאל. אופ, תימני מההתחלה. דרוך עקב תימני. הרמת ידיים שלוש ודרוך. שמאל, תימני ושמאל. אחורה צעדה תימנית וסגור. מתחילים חלק שני. ברגל ימין, דרוך הנפת שמאל, תימני בשמאל פנייה, ימין וימין וימין וימין, שמאל, תימני ושמאל וביחד, שתיים, שלוש, ארבע, אני אומר ביחד בכוונה, כי אנחנו את כל הריקוד עושים כמו דבקה, באחיזת ידיים. מפה אנחנו ממשיכים ברגל ימין, דרוך עקב תימני, ואחת, ושתיים, ושלוש, ארבע, דרוך תימני וחזרה לשמאל וביחד, שתיים, שלוש, ארבע. את החלק הראשון והשני, מההתחלה עד לכאן החל ו. דרוך עקב תימני. ועקב, שתיים, שלוש, ארבע. דרוך תימני ודרוך אחורה מההתחלה. דרוך עקב תימני. ואחת, ושתיים, ושלוש, ארבע. שמאל, תימני ומשקל, חזור, חלק שני מתחיל. דרוך הופ ותימני, ואחת, ושתיים, ושלוש, ארבע, שמאל, תימני, ושמאל, ואחת, שתיים, חצי סיבוב בדיוק, דרוך ענף תימני, פנייה, אחת, ושתיים, ושלוש, ארבע, שמאל, תימני, ושמאל, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע. פה מתחיל חלק מעבר, אנחנו מתכופפים אחד אל השני, תוך כדי אחיזת ידיים, אוקיי? ואנחנו מתחילים ברגל ימין, ימין, צ'ה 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 וימין, סליחה, מההתחלה, ימין ושמאל וצ'ה צ'ה צ'ה, שמאל וימין, צ'ה צ'ה צ'ה, מתרוממים, מחזיקים יד למעלה ויד אחת מאחורי הגב, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, ואחת, ושתיים, ושלוש, ושמאל, ימין, שמאל, צ'ה צ'ה צ'ה, שמאל וימין, צ'ה צ'ה צ'ה, וסיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, וביחד, שתיים, שלוש, ושמאל, להתחלת הריקוד, נרקוד את זה עם המוזיקה. La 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 la